אני לא יודע אם מישהו מכם ראה פעם, והיום אפשר לראות את הכל. את היטלר נועם, לפני מאות אלפים איש. הנאום שלו דומה יותר לנביחה, מאשר לדיבור. ואני יודע ומבין נאומים גם בגרמנית. לנביחה. אם אתם תסתכלו בהמונים, באנשים, אתם נראו ציבור מאופנת. מאופנת. אנשים עומדים כמו מאופנתים, שאות. ואם תתבונו טוב עליו, תראו גם כן תופעה מאוד מאוד מוזרה. הוא כמו אדם שנשלט, לא אדם ששולט, אלא אדם שנשלט. זה כל אחד יכול לראות. עד היום יש את הסרטים, את הסרטות, מתוך הנאומים שלו. גם האנשים בסביבה שלו, הם הרגישו שהוא לא בן אדם רגיל. הם הרגישו את זה. לכן נתתי לכם את התיאור שמתחילת דרכו פתאום מתחילים לכנות פירר. קיסר כבר לא היה, אבל זה הרבה יותר. אחד הדברים מפלים, רבותיי. לא הייתה מדינה בהיסטוריה האנושית שרמת התרבות, מה אני קורא תרבות? עיתונות, תיאטרון, שירה, כל מה שאתם רוצים. שרמת המדע, מה זה מדע? פיזיקה, מתמטיקה, ביולוגיה, הכל. הייתה ברמה כל כך גבוהה כמו גרמניה במלחמת העולם הראשונה לשנייה. באותה תקופה שהיטלר עולה לשלטון, שהיטלר שולט. זאת לא מדינה באפריקה או בעולם השלישי או באיזה מקום נידח. זאת המדינה. זאת המדינה. ואותם אנשים לוקחים כראש ממשלה אדם חסר השכלה לחלוטין. לא הייתה מציאות כזאת בעולם. ודאי לא בגרמניה. מקום רווי דוקטורים ופרופסורים. איך זה? ואותם חוגים של אינטליגנציה כבר היו מעריצים עיוורים שלו. איך זה? ב' ממתי שהוא עלה לשלטון לא היו בחירות. משנת 33 עד 45, 12 שנה שהוא בשלטון, אין פעם אחת בחירות. איך הוא שלט? משאלי עם. הוא זכה לאהדה יותר גדולה מאשר המפלגה הנאצית. כל מה שהוא רצה, הוא העמיד למשאליו והוא זכה. כלומר, האנשים נהו אחריו בצורה עיוורת. איך זה? במדינה כל כך תרבותית, לא דאגים שיהיו בחירות? איך זה? כל החבורה שלו, גבלס, הימלר, ועוד שמות אולי שאתם מכירים או לא מכירים, גם הם היו אספסוף כולם. כל ראשי הגסטאפו, האסס, אנשים בורים חסרי השכלה, שהוא הכיר אותם אי שם במרתפי בירה שהוא היה. הוא מעולם לא יושב עם אנשים ודיבר. מעולם. הוא חיפש לו כמה נהגים, כמה, לא יודע מה, שהוא ישב ונעם לפניהם ככה בכל מיני פורומים, אבל מעולם לא. איך זה עבד? איך זה עבד? ניהל צבא עצום, בלי כל הכשרה מקצועית. והוא כפה את דעתו על הגנרלים, אנשים עם הרבה השכלה צבאית, עם הרבה ניסיון, והם נאלצו לשמור לו. איך זה כל זה קורה? ואני יכול להציב לכם כאן שאלות רבות. מיד אחרי שהוא עלה לשלטון, הוא החליט לבצע מתות חסד של גרמנים. גרמנים קצת חלשים, קצת חולים, קצת משוגעים, בעברית לא פרודוקטיביים. והרופאים שיתפו איתם בפעולה, נתנו להם זריקה למות וזהו. נקרא מתות חסד. אחר כך זה נודע, והכנסייה יצאה נגדו,
והיו צריכים להפסיק את זה, אבל 70,000 איש הוא הרג, גרמנים טהורים, לא יהודים. דברים שבכלל לא היו באף מקום. ואני יכול לנקוט לכם עוד דברים רבים רבים מאוד.